אוקיי, אז היי יוטיוב וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. אז כמו שאתם רואים, היום אני הולכת להכין סליים, אז בואו נתחיל. מופיע כאן גלון ביג, רבע גלון, אבל אני הולכת להשתמש בדבק אחר. היום אני אשתמש בגלואל. אוקיי, אז שפכתי דבק לקערה, עכשיו אני מוסיפה קצת נצנצים ירוקים, ומתחילה לערבב. עכשיו אני מוסיפה תמצית ריח של מג'יק קולור של אוריו. היא תמצית חדשה, אז נפתח אותה. כן, אז כמו שאמרתי, אני מוסיפה תמצית ריח של מג'יק קולור. אוקיי, הוספתי די הרבה, אבל לא נורא, אני מאוד אוהבת אוריו, וגם ריח של אוריו, כל דבר שקשור לאוריו זה אני. אוקיי, אז עכשיו אני פשוט אוסיף בו רק את הסליים ואחזור אליכם. אוקיי, אז זה הסליים שיצא. כמו שאתם רואים, החלפתי כלי לרבו. אבל כן, הסליים טיפה קשה, אבל לא נורא, אני אשפר אותו לבד. חייבת להגיד שיש לו ריח ממש טוב של אוריו, והוא יצא עבה בטירוף. כאילו רק תשמעו את הקליקים. כמו שאתם רואים הוא קצת נקרע כי הוא קשה, אבל לא נורא, כמו שאמרתי אני כבר אשפר אותו בעצמי. אז אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולכתוב שעשיתם את כל זה, ואם ממש אהבתם אז פשוט תיתנו לי גם בלייק. אז ביי יוש.